יום שלישי, כל יום יושב לו על הציץ, מחפש דרכים לחטוף קטינות. היום בערב על המיטה שוכב ומעונן ומחפש מתי הילדות הקטנות חוזרות מבית הספר. אבל הרגע הזה, איזה רגע? שהוא יושב ומעשן וחושב על קטינות. מטריד את יונתן, כן, אבל יש לו קטן. זה עובר במשפחה במשך דורות. הוא אוהב קטינות, משהוא חוטף אותם בלילות. זה יאיר הפדופיל, במשטרה יש לו פרופיל. מחרמן קטינות, מזה שמטריד פה את כל הילדות. עושה איתם אהבה, תיזהרו כי הוא בא. הוא לא שואל או מבקש, הוא חוטף קטינות. כל יום שישי, מעונן על העיתון, מחפש קטינות כל היום באתרים רק ברשת. מנסות לברוח שנים מהחלון, רוצה לצאת מהארון אבל אתה לא תסתיר את זה בשקט. הוא אוהב קטינות, משהוא חוטף אותם בלילות. זה יאיר הפדופיל, במשטרה יש לו פרופיל. מחרמן קטינות, מזה שמטריד פה את כל הילדות. עושה איתם אהבה, תיזהרו כי הוא בא. הוא לא שואל או מבקש, הוא חוטף קטינות. אתה נפלת ואותנו השארת, ברור אתה אשם, אבל שומר שבת. אבל הרגע הזה, שהוא יושב ומעשן וחושב על קטינות. תד את יונתן, אבל יש לו קטן. זה עובר במשפחה במשך דורות. הוא אוהב קטינות, משהוא חוטף אותם בלילות. זה יאיר הפדופיל, במשטרה יש לו פרופיל. מחרמן קטינות, מזה שמטריד פה את כל הילדות. עושה איתם אהבה, תיזהרו כי הוא בא. הוא לא שואל או מבקש, הוא חוטף קטינות. הוא חוטף קטינות.